סייעתא דשמיא, פרשת כי תבוא, על מצוות ביקורים, פרק ה' בפסוק י'. וענית ואמרת, ואתה הנה הבאתי את ראשית פרי האדמה, זה על מצוות ביקורים, בפסוק י' בפרק ו' בפרשת כי תבוא. אתה הנה הבאתי את ראשית פרי האדמה שנתת לי השם, והנחתו השם אלוקיך, והשתחווית לפני השם אלוקיך. מצווה נפלאה ביותר שהייתה שייכת מתי שהיה בית המקדש. אומר רבי נתן, מטעמים לשבת קודש, רבותיי, מטעמים לשבת, זה מה שזה רבי נתן. רבנו הקדוש רבי נתן, זה האור של הגאולה. ביקורים הם בחינת התחדשות, מלשון חדש, שצריכים להביא הפרי המתבקרת ומתחדשת בכל שנה, להביא מיד לבית השם ולהודות עליו להשם, ולספר עליו את כל הצרות שעברו על ישראל מתחילתם, ובחסדו ונפלאותיו הנוראים הצילנו, כמו שכתוב בוידוי ביקורים, וענית ואמרת לפני השם אלוקיך, ארמי עובד אבי, וירד מצרימה ויגר שם במתי מעט, ויהי שם לגוי גדול עצום ורב, ויראו אותנו המצרים וכולי, שאנחנו מספרים את כל הצרות שעבר עלינו, ואז את כל הרחבות גם כן. כי עיקר חיוב ביקורים מרמז על התחדשות, שצריכים להתחדש בכל פעם ולהתחיל בכל פעם מחדש בעבודת השם. ואל יבעלו הוא רעיוניו, הרעיונות שלו על כל ההרפתקאות והמניות והתגברות היצר הרע וכולי וכולי וכל מה שעובר עליו. כי יזכור חסדי השם ונפלאותיו אשר עשה עמנו בכלליות ובפרטיות ממצרים ועדנה. וגם מקודם שירדו למצרים בעת שרדף לבן הארמי את יעקב, וכל מה שעבר בין יעקב ולבן בעת שעבד אצלו, ולבן רימה אותו 10 מונים, ואולם נתנו אלוקים להרה עם הדור וכולי. ולא די שלא עלתה ביד, בידו לעבדו חד ושלום כרצון הרע, אף גם הוציא ממנו בנותיו רחל ולאה, שלידם נבנה העולם והעמיד מיטה שלמה מהם, שהם השבטים הקדושים, שעל ידם עיקר התגלות האלוקות בעולם. כי לא היה בהם שום פסול, וכולם ענו ואמרו בשעת הסתלקות יעקב, שמה ישראל אדינו אלוהינו אדינו אחד. וכל מה שעבר על ישראל מאז ועדנה אין כל פה יכול לדבר. אז את כל זה רבי נתן אומר, כל מה שעבר על עם ישראל עד היום, כאן בפרטיות עוברים על כל אלו הבחינות, על כל אחד מישראל, כי כל אחד עומדים עליו בחינת לבן ועשיו ומצרים, וארבעה מלכויות וחילותיהם, וכולם עומדים על ישראל בכל דור ודור, בכלליות וכן בפרטיות, על כל אחד עובר מלא מעברים, מלא מלחמות, מלא משברים. אבל תדע שהמלחמות האלה הם באו לרומם אותך. אנחנו לא באנו פה לנוח, באנו להילחם. יש לנו פה כל אחד משימה. והצדיק האמת רבנו הקדוש מגלה לכל אחד מה המשימה שלו בעולם. לכן בפרטיות עומדים כולם על כל אחד ואחד לחלותו חד ושלום, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. דהיינו כל הרדיפות וההסתות וההתגרות שהיצר הרע וחילותיו מתגרים בכל אדם, בכל יום ובכל עת, שהכל נמשך מבחינת הקליפות הנה לבן ועשיו. כי גם לבן ועשיו ומצרים, כל התגרותם בישראל היה רק שהתלבש הבעל דבר בהם להתגרות בישראל, עד שהם הולכים בדרך השם שמסר להם אברהם אבינו, וחזקים באמונת הבורא היחיד המשגיח ומושל בכל. על זה הבעל דבר נלחם בנו, על זה שאנחנו מאמינים ואנחנו רוצים להיות קדושים. לכן בכל דור ודור עומדים שונים בגשמיות ורוחניות למנוע ולבטל ממלאכת שמיים, והקדוש ברוך הוא עוזרנו בכל פעם, כמו שאנו אומרים 3 פעמים בכל יום, ואני שיחה שבכל יום עמנו, ועל נפלאותיך אבא שבכל עת ערב הבוקר וצהריים הטוב, כי לא חלו רחמך. ואין שום עצה להינצל מכל זה, כי היא ממונה שלמה בהשם יתברך, שהיא בחינת התחדשות. אין לנו עצה איך להתגבר על כל מה שעובר עלינו, כי אם על ידי אמונה, שזה עניין של התחדשות, להתחדש, להתחדש, לא להתבלבל ממה שעבר. בחינת חדשים לבקרים רבה אמונתך, היינו שידע האדם האמת לאמיתו,
שאינו יודע כלל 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 לא, רק יתחזק עצמו באמונה הקדושה שקיבלנו מאבותינו הקדושים, לא להכניס שום חוכמות, שום דבר, שום דבר, שום דבר, כלום, ואל יבלבל אותו שום דבר שבעולם, כי אין לנו יודעים כלל, רק כפי שאורבו אותנו רבותינו זל, הם אמרו והם אמרו, הם אמרו שצריכים לשבר כל התאוות שבעולם, לא מבעיה עבירה כלשהי, בוודאי צריכים לברוח ממנה יותר מבורח מן האש, ואפילו תאווה בעלמה ושום תנועה שאינה כרצון, ברצון השם הבורא יתברך, צריכים לברוח ולהתרחק ממנה בתכלית הריחוק, כי הוא פוגע מאוד בנפש הישראלי ובכל העולמות אלפי אלפים וריבי רבבות התלויים בו. והם אמרו שאפילו אם עבר האדם השעבר, אפילו אם עבר עליו על כל התורה כולה אלפים פעמים רחמנא ליצלן, אף על פי כן אין שום ייאוש בעולם כלל, וצריך להתחיל בכל פעם מחדש, כל פעם מחדש, כי השם יתברך מקבל תענוג ושעשועים מהגרוע שבגרועים. אדרבה, זהו עיקר גדולתו יתברך, כשרחוקים מאוד ממנו, מאוד מאוד ממנו, מודים בו יתברך, מתחזקים באמונה ומודים ומשבחים בו יתברך יתברך. כמובן כותב בדברי רבנו זל כמה פעמים, על כן צריכים להתחדש בכל פעם בבחינת ביקורים שהם בחינת התחדשות, וזה שכתוב בראשית וכולי, דרשו רבותינו זל בשביל ביקורים שנקראים ראשית ברא העולם. עיקר בריאת העולם הזה היה בשביל בחינה זו, בחינת התחדשות, שהוא בחינת ביקורים, בחינת ראשית, בחינת בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, שבשביל ראשית ברא אלוקים את השמיים, שעיקר בריאת שמיים וארץ היה בשביל ראשית, דיינו שיתחיל האדם בכל פעם מראשית, כאילו היום הוא ראשית התחלתו. זה עיקר תיקון העולמות, כי גם השם יתברך מחדש אותם בכל יום מחדש, ממש כמו שאומרים, ולטובו מחדש בכל יום תמיד מעשה בראשית. כמו שאומרים, בכל יום עושה חדשות וכו', ועל כן נשמח תכף בפרשת והיה כי תבוא אחר מצווה לידוי ביקורים ומעשר, היום הזה השם אלוקיך מצווך לעשות וכו'. כתיב שם, היום הזה נהיית לים וגומר. שר אנוכי מצווך היום, פרש רש"י שם, בכל יום יהיה דומה בעיניך כאילו היום נכנסת עמו בברית. היינו כנ"ל, כי זה עיקר בחינת ביקורים, בחינת התחדשות, בכל יום כאילו היום נכנס בברית, הוא מתחיל להרגיל עצמו לכנס בקדושת ישראל. עד כאן דברי רבי נתן. ומה שאנחנו לא רואים מפה ולומדים מפה, כמה אדם צריך לדעת שצריך לעבור עליו אלפים ברבבות של מעברים ומשברים, והנקודה של הכל היא כמובן לא להתבלבל, רק להתחיל בעבודת השם מחדש, לא משנה מה עבר עליו, לדעת שצריכים לעבור את זה, תמשיך הלאה, עוד פעם תמשיך עוד פעם הלאה, עוד פעם עוד פעם, עד בעזרת השם נזכה לצאת לגמרי מכל התאוות, ונזכה לגאולה שלמה, זכות רבנו הקדוש רבי נחמן בן פגל וצמחה, והיה כי תבוא לאומן בעזרת השם, שנזכה כולנו להגיע על ראש השנה לרבי נחמן, שאמר מה אומר לכם, אין דבר גדול מזה מלהיות אצלי על ראש השנה, אמן. חברים, תודה רבה שאתם צופים בסרטונים שלנו. אנחנו מאוד מקווים שאתם אוהבים את התוכן והסרטונים עצמם. לפני שנסיים, אנחנו רק רוצים להגיד שאנחנו משקיעים המון מאמץ ורצון ליצור עוד תוכן וחיזוקים של רבנו, עם באמת עוד הרבה הפתעות בהמשך. ובגלל זה אנחנו נשמח מאוד שתעזרו לנו. תיתנו לנו עוקב לערוץ, זה יעזור להגדיל את החשיפה לעוד הרבה אנשים שמחפשים חיזוקים של רבנו, או לסתם אנשים שמעבירים את הזמן ביוטיוב. לזכו על הדרך גם לקבל תוכן איכותי ומחזק. כמובן לא לשכוח ללחוץ על הפעמון, ואם אתם רוצים גם להצטרף לקבוצת הוואטסאפ, ונתראה בסרטונים הבאים. ביי בינתיים.